שלום, ערב טוב, ערב שבת קודש פרשת אמור, תשפ"ד. אני מיכאל דושינסקי, קורא מספרו של דודי הגאון הצדיק, הרב ירחמיאל יעקב דושינסקי, בעקבי פרשיות במחזור שלישי, דברים לפרשות השבוע. הכותרת השבוע שאני קורא היא גוף ונשמה. גוף ונשמה. הפסוק שהוא מביא זה לכהן יש איסור לבוא ולהיטמע. אז כתוב, ועל כל נפשות מת נפש, נשמה, שימו לב, גוף ונשמה, הכותרת, מת זה גוף, ועל כל נפשות מת לא יבוא, לאבו ולאמו לא ייטמע. זאת אומרת, לכהן אסור להיטמע לדברים הללו. ואז הדוד מדבר על עניין של תומה ותורה והסמליות שבזה, ובזה בעצם קצת מסביר את כל חוקי התארה והתומה עם חוקה, כך גזרתי ואין להרהר אחריה, אבל הוא נותן לזה היגיון מסוים. אז בואו נקרא. כתוב, משנולד התינוק, כתוב, ועל כל נפשות מת לאבו, לאביו ולאמו לא יטמע. עכשיו הוא אומר ככה, הוא מתחיל לדבר על סוגי טומאה. משנולד התינוק, נטמאת אמו בטומאת לידה. יש דבר כזה שטומאת לידה. זאת אומרת, האמא נטמאת, משהו ממנה יצא. אף שהתינוק עצמו אינו טמא ואינו מטמא. הוא טהור מטמא. הוא טהור שיצא מטמא. כך דורשים חז"ל. הילד עצמו הוא טהור, טהור שיצא מטמא, האמא היא נטמאת בגלל שיש שם דם בלידה. מי שיצא התינוק לאוויר העולם, הוא מסמל את הטהורה. כמו שאנחנו יודעים שהילדים הקטנים יבואו טהורים, יעסקו בענייני טהורה, ולכן היו נוהגים שילדים קטנים יתחילו דווקא מחומש ויקרא, כלשון חז"ל. הגם שהוא בא מן הלידה, מטמאה את האם, זה טומאה אחת שהוא מדבר. מי שהולך לו אדם לבית עולמו, כשאדם נפטר, גוויתו, המת, הגוף הזה, שכבר אין בו נשמה, היא אבי אבות הטומאה. היא מטמאה באוהל, זאת אומרת, אם משהו נמצאת בתוך אוהל, כל מה שבתוך האוהל נטמא ואסור להאהיל עליה, להוציא את הנשמה הטהורה שהיא חיה וקיימת, הריקבון והחידלון הם הטמאים, ואילו החיים טהורים הם. כל מה שמשרת את החיים הטהורים טהור, כל מה שמשרת את הנשמה טהור. הכהן משרת את הנשמה, ולכן על כל נפשות מת לא יבוא. אפר הפרה מורכב מתערובת של אפר פרה, מיטה, שלא רק מיטה אלא אפילו שרפו אותה, ומים חיים, ונתן הכהן מים חיים אל כלי. אפר שמורכב מתערובת של אפר פרה מיטה ומים חיים, יש בו כדי להפוך טהור לטמא וטמא לטהור, כי הוא מורכב משני הדברים, ממוות ומחיים. החיים הם טוהר, המוות הם טומאה. וכאשר נעיין נמצא כי מקורות הטומאה קשורים בכניסה לחיים. דהיינו, לידה או ביציאה מן החיים, מוות או הדומה למוות. כי הנה מקורות הטומאה, מה הם? נידה, אישה בנידתה, זה דם. זב, שיוצאת ממנו זיווה, זה גם סוג של דם. זיווה, זה כאשר יש התגברות של העונה של הנידה יותר מהעונה הרגילה שלה. יולדת, שעכשיו דיברנו על זה מיד בהתחלה. כולם הם קשורים אם בלידה ואם בכלי הלידה. הזרע, היינו בכניסת הנשמה לגוף. בכניסת הנשמה לגוף, כלי הלידה. מת לעומת זאת, נבלה
והשרץ במותו, ונבלת עוף טהור, ומצורע החשוב כמת, הם קשורים במיטה, ביציאת הנשמה מן הגוף. אפר הפרה, שהם מי חטאת. וגם שעיר המשתלח, הם אמצעי התורה, מתוך הטומאה בעוד שהאדם חי. התורה מתוך הטומאה, איך אפשר לתאר אדם מתוך הטומאה? על ידי אפר הפרה. באדם חי, כשהוא נטמא, אפשר לתאר אותו על ידי התערובת הזאת של הטומאה והטהרה של החיים והמתים שנמצאים באפר הפרה. וזוהי חוקת התורה. תורת החיים, החיים טהורים. זוהי חוקת התורה, מה? התורה היא תורת חיים, והחיים הם טהורים, ויש להבין גם את הנטמא ולהחזירו לטהרתו. ואיך מחזירים אותו לטהרתו? כי החיים טהורים המה. כל זמן שהנשמה הטהורה בקרבנו, החיים הם טהורים. עד 120 שנזכה שנשמותינו תהיינה טהורות ובריאות ונחזור בשלום מכל הקרבות, אמן.